שלום, ערב טוב, השעה 8:30, והרי החדשות. אני אמתין רגע שתיכנסו ותצטרפו אליי, מי שמתכוון להצטרף אליי. כשיהיו כאלה, אז אני אשמח אם תרשמו לי ככה בקומנטס, שאני אראה. בינתיים אני אומר, ככה עד שתיכנסו, ולמי שרואה את זה אחרי זה בהקלטה, שהשיעור הזה הגיע כאיזושהי החלטה כזאת, בהשראה מתוך הסרטונים שאני עושה. כי בתוך הסרטונים שאני עושה לוואטסאפ אני עוברת בתוך המנדלה הזאת של העיצוב האנושי עם השערים ברבעים, ופתאום נוכחתי שהגיע עלינו ככה רבע חדש, וזה הרגיש לי כמו משהו מאוד משמעותי, משהו שיש לחגוג אותו ולדבר עליו ולהתכונן לקראתו. אז בשביל זה אני כאן, ובזמן שאני ככה התכוננתי לערב, אז קיבלתי מלא דאונלודס על הרבע הזה, על 3 חודשים האלה שעומדים בפנינו, וזה מרגש אותי לספר לכם על זה. אני רואה שיש לי מישהו אחד כאן שהצטרף, אני לא רואה מי. אם אתם מצטרפים ואתם רוצים לכתוב משהו, אהלן, ערב טוב, דעו שכשאתם כותבים אני רואה את התגובות שלכם, אבל אני לא רואה מי אתם, אז אם זה איזשהו משהו אישי, לפעמים אנשים כותבים שמכירים, אז אתם יכולים לרשום את השם שלכם. אני אעשה פה share screen של המצגת שאני הכנתי להיום, ואני אתחיל לדבר על הרבעים. רק רגע. היי, אז ערב טוב. ביום שבת בערב למעשה אנחנו נכנסנו לרבע חדש. ומה זה אומר רבע? אז אתם רואים את המפה הנפלאה הזאת, המנדלה של העיצוב האנושי, אני כל כך מאוהבת בה. יש לי כזה, פה אתם רואים, יש לי כמה כאלה שאני אוהבת שמסתובבים בבית, וכל פעם אני ככה מסתכלת עליהם להשראה, זה כמו מדיטציה כזה, לראות את התנועה של השערים בתוך הדבר הזה, עם האקסגרמות של האי צ'ינג. והמפה הזאת, באמצעה אתם רואים את מרכז ה-G, המרכז הזה שרק עליו אפשר לעשות ימים שלמים של שיח, והמרכז הזה מחלק את המנדלה הזאת שמתארת את כל מי שאנחנו ואת כל התנועה של המחזורים שאנחנו חיים בתוכם. ה-G הזה מחלק את המפה הזאת לכמה חלוקות, יש פה בתוך ה-G 2 קורוסים, זאת אומרת 2 צלבים כאלה של 4 שערים, ומחלקים את המפה, הצלב של האהבה והצלב של הכיוון, ושני הצלבים האלה הם קרוסים, הכוונה כששמש אדמה ושמש אדמה נפגשים, זה יוצר איזה קרוס כזה, לכל אחד מאיתנו דרך אגב יש כזה, שכמו מין צולב אותנו על המנדלה, וכשהמנדלה זזה בתוך המחזוריות, אז אנחנו זזים ככה לפי הקרוס שלנו. אז שני הקרוסים שנמצאים ב-G, הם אלה שמחברים אותנו גם לתנועה הגלובלית, למחזורים הגלובליים, זאת אומרת אלה שנפרסים על גבי עשרות אלפי שנים, אלה שרם מדבר עליהם כשהוא מדבר על 2027 והשינוי שהולך להיות פה. אז אנחנו בעצם רואים את ה-G הזה, איך הוא מחלק את המפה, ואנחנו מבינים כמה זה סימטרי וכמה זה ממש אפשר לעשות מחקר מדהים על ה-G הזה. בעצם החלוקה שלו יוצרת כאן גם חלוקה לעונות, אבל אני מדברת על זה לפעמים כשיש סולסטיס או יום שוויון ויום היפוך, הם קורים בעצם בצפון, דרום, מזרח, מערב של המפה הזאת. אוקיי, זה הקרוס של האהבה מחלק בעצם ל4 עונות, אבל יש לנו עוד חלוקה מדהימה במפה הזאת, שהיא נקראת הרבעים, ואת זה יוצר הקרוס שנקרא ספינקס. כן, הספינקס הוא הקרוס של הכיוון, והשערים של הכיוון יוצרים אותו.
1 ו-2 ו-13 ו-7. ביום שבת אנחנו נכנסנו לשער מספר 1, אני אדבר עליו קצת כשאנחנו נתחיל ככה לדבר יותר על העומק על הרבע. אז מה זה בעצם הרבעים האלה? זה בעצם חלוקה כזאת שהיא מחלקת את המפה ל4 שלבים. עכשיו המפה הזאת אתם רואים יש בתוכה את התזוזה בעצם של כל הפלנטות. זאת אומרת שכל פלנטה עוברת בתוך המנדלה הזאת בזמן של הסיבוב שלה. לצורך העניין לפלוטו זה לוקח, לא זוכרת 200 ומשהו שנים, לשמש זה לוקח 365 יום, לירח זה לוקח בערך 28, אוקיי? אז יש מחזורים וכל מחזור הוא עובר בתוך המנדלה הזאת דרך כל השערים, דרך 4 הרבעים האלה, וגם מחזור חיים של אדם. זאת אומרת ברמה האישית של כל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו הגיע מתוך אחד הרבעים האלה, שכל רבע יש לו תמות אחרות, יש לו איזושהי איכות אחרת של הגשמה, יש לו כמו מין מיקום אחר בתוך המסע הזה שאנחנו עוברים. אז הרבעים האלה הם ממש יכולים לספר לנו על המסע האישי, האינדיבידואלי, וגם המסע הקולקטיבי שלנו בתוך כל מחזור, ואנחנו מדברים בעצם על המחזור השנתי עכשיו כשאנחנו מדברים על הרבעים, אנחנו מדברים בעצם על 4 רבעים של 3 חודשים, שכל אחד מהם הוא כמו איזשהו מסע בתוך הזמן מרחב, עם שיעורים מסוימים, עם תכונות מסוימות, עם מהויות מסוימות, שמלוות אותנו בזמן הזה. אז הרבע הראשון נקרא initiation, וזה הרבע של המחשבה או של ההגשמה דרך המחשבה. המיינד, זה הרבע של המיינד. יש לנו את הרבע השני, שהוא הרבע של הסיביליזציה, civilization זה הרבע של הצורה, ויש לנו את הרבע השלישי שעכשיו יצאנו ממנו, ואני דיברתי עליו רבות במשך כל 3 חודשים שהוא התקיים, וכל השערים שאני עשיתי להם סרטונים בוואטסאפ, בעצם עד עכשיו היו ברבע הזה, רבע הדואליות של מערכות היחסים בינינו, ויצאנו מהרבע של מערכות היחסים, במה שנקרא רוח וצלצולים עם הבחירות, איזשהו מימוש כזה של כל השיעורים שלנו במערכות היחסים, כל אחד זכה לראות אולי, אני לפחות ככה הרגשתי שזכיתי לראות את הפירות של השיעורים של הרבע הזה במערכות היחסים, בתוך ההתנהלות שלי בקלחת המטורפת הזאת שהייתה של הבחירות, זה כבר סיפור שקשור לרבע הדואליות, אבל איך שנגמר הרבע הזה של הדואליות, איך שנגמרו הבחירות, נגמר הרבע הזה של הדואליות, ונכנסנו לרבע של המוטציה. אני מוצאת את זה מאוד מעניין, כי הרבע של המוטציה הוא הרבע של הרוח, של הספיריט, הוא הרבע האחרון. ובעצם יש כאן איזשהו שיפט שהתרחש מהמקום של מערכות יחסים, שזה מימוש כזה שהוא עדיין מאוד ארצי, לשלב הבא. אנחנו בשלב גם אישית וגם קולקטיבית כרגע של הגשמה של הטרנספורמציה, של המודעות. זה המקום בעצם להתעלות. כאן יש לנו שיעורים שהם שיעורים שונים לגמרי במהות שלהם ממה שלנו ברבע של הדואליות, ואני רוצה להסתכל על זה מכמה אספקטים. אבל קודם כל, לפני שאני אתחיל ממש להיכנס לרבע של היחסים, אני רוצה קצת להראות לכם עוד משהו לגבי הרבעים שהוא מאוד מעניין. אפשר להסתכל על המנדלה הזאת בצורה כזאת, ואני מראה לכם את זה בגלל שאני אדבר גם על המוטיבים האלה, בעצם זה נקרא Godheads, אוקיי? עכשיו כאן יש איזושהי הזדמנות לכל אחד מכם להתחבר למיתולוגיה האישית שלו כשאנחנו מדברים על הרבעים. אז אני אסביר כאן ממש בקצרה שבעצם כל אחד מאיתנו הגיע מרבע מסוים. איך אנחנו בודקים מאיזה רבע הגענו? אנחנו מסתכלים על האישיות שלנו, זאת אומרת המפה השחורה, והשמש של האישיות שלנו היא נמצאת כמובן איפשהו במנדלה הזאת. אנחנו מסתכלים איפה היא נמצאת במנדלה, באיזה רבע. אני לדוגמה ברבע של ה-initiation, שער 22, זה קטן לי פה מדי להסתכל איפה בדיוק, אבל זה איפשהו כאן. אתם מסתכלים איפה השמש של האישיות שלכם נמצאת על המנדלה, באיזה רבע זה נמצא, ואתם יכולים גם להסתכל, אז אתם יכולים לדעת איזה מוטיב. זאת אומרת, אני לצורך העניין, אם אני באה מהרבע של ה-initiation,
אז ההגשמה שלי היא דרך המיינד, היא דרך ההבנה. כשאני יושבת ומדברת איתכם, ובזמן שאני מדברת אני מבינה לעומק את המטריקס, כשאני מתבוננת על הרבעים, אז יש לי חוויה של הגשמה. זאת אומרת, אני מגשימה את עצמי דרך זה שאני מבינה את הדברים כאן מולכם ויחד איתכם, שזה נחמד. אוקיי? מי שבסיביליזציה מגשים את עצמו דרך היצירה של מבנים חדשים בתוך התרבות, זה אנשים שבאו לשנות את התרבות שלנו. מי שנמצא ברבע של הדואליות זה אנשים שמגשימים את עצמם דרך מערכות היחסים, ומי שנמצא ברבע של המוטציה זה אנשים שמגשימים את עצמם דרך הטרנספורמציה ודרך המודעות, וזה ממש כמו הסוף של המסע. אם אנחנו מדברים על מחזור חיים, אז זה ככה המקום שהוא, אנחנו נדבר על זה תכף לעומק, עוסק במוות ובלידה מחדש ובהתכוננות למחזור הבא כנשמה. אז אתם יכולים להסתכל מאיזה רבע אתם, ויותר לעומק גם אתם יכולים להסתכל מאיזה Godhead הגעתם. זאת אומרת, אתם רואים את העיגולים האלה, יש כאן 16 Godheads, כמו אלים במיתולוגיה, לא כמו, אלים במיתולוגיה, שבעצם הם ה-16 צבירים של consciousness שמהם הנשמות מגיעות. אוקיי? זאת אומרת, לכל אחד יש צביר מסוים, מקום מסוים שממנו הנשמה מגיעה. זאת אומרת, האישיות, הפרסונליטי מגיע ממקום מסוים, מגיע מצביר מסוים, מקודד במידע מסוים, באיכות מסוימת שהיא קשורה לגודהד, וזה דבר מאוד מעניין. אני לא אכנס לזה כאן לעומק, אבל אני כן אדבר על הגודהד של המיוטיישן, אז רציתי שאתם תראו את המפה היפהפייה הזאת, ואני אמשיך להסתכל ספציפית על הרבע של המוטציה שעליו אנחנו מדברים היום. אז קודם כל, אם יש לכם שאלות שעולות לכם בזמן שאני מדברת, אתם מאוד מוזמנים לרשום בקומנטס. אני אשמח אם תכתבו לי את השם שלכם, כי כאמור אני לא רואה, אני רק רואה פייסבוק יוזר, ולפעמים אני מכירה אתכם וזה נחמד לי דווקא לדעת עם מי אני מדברת. אז אם יש לכם איזושהי שאלה שעולה או הרהור, אז אתם מאוד מוזמנים לשתף, לחלוק, לשאול. אז רבע המוטציה שנכנסנו אליו, ואנחנו נמצאים בשער אחד, למי שצופה בסרטונים בוואטסאפ, שער אחד הוא השער הכי יאנגי, הוא השער האינדיבידואלי, אחד האינדיבידואלים ביותר, שהוא בעצם היחיד, האינדיבידואל שבא לבטא את עצמו, וזה בעצם איזשהו מוטיב של הרבע הזה של המוטציה. זה מקום של ביטוי, זאת אומרת זה מקום של ההגשמה, של ההשלמה, של המימוש, של הביטוי שלנו, אחרי כל השנה הזאת שעברנו דרך הבנה של המיינד, דרך יצירה של מבנים חדשים בתוך התרבות הספציפית שלנו, באופן אישי, דרך מימוש מערכות היחסים שלנו. זה הזמן להביא בעצם את השיעורים, את ההתבוננות על כל המחזור ואיזושהי התעלות, לממש את הטרנספורמציה של המחזור הזה, ולבטא את הטרנספורמציה הזאת גם כאינדיבידואל שאנחנו. והאחד הזה, במפה, ב-G-Center, כאן, הוא בעצם נמצא למעלה, והוא הכיוון, אמרנו שזה הקרוס של הכיוון, הוא הכיוון עכשיו. זאת אומרת, הוא אותו נהג שיושב ומסתכל על ההגה, הוא רואה את העכשיו. זאת אומרת, זה רבע שמתחיל מתוך נוכחות עמוקה בתוך העכשיו, נוכחות מאוד אינדיבידואלית, שיש בה איכות אינדיבידואלית מאוד בכל הרבע הזה. זה רבע מאוד מאוד אינדיבידואלי. יש כאן 16 שערים, מתוך 16 השערים האלה 8 שערים הם אינדיבידואליים, חצי מהשערים אינדיבידואליים. לצורך העניין יש לנו כאן 2 שערים בלבד שהם שבטיים, שער 19 ושער 26, 2 בתוך הרבע הזה. זאת אומרת, המקום של הטרנספורמציה, המקום של ההתעלות, השערים של הקולקטיב, מה זה משאיר לנו 5 או 6 שם, לא זוכרת, המקום הזה של ההתעלות זה משהו מאוד אינדיבידואלי, זה משהו שהיחיד עובר, הוא עובר מתוך המסע שלו, הוא עובר את זה מתוך עצמו. אז אנחנו יכולים לראות שזה מתחיל מהאינדיבידואל, באמצע יש לנו שער אינדיבידואלי 10, שהוא השער של האהבה עצמית, כן, אמרנו יש את הכיוונים ויש את האהבה העצמית, אז יש לנו פה שערים ב-G שהם אינדיבידואלים,
יש לנו שער של הראש, 61, רק שער אחד במרכז הראש, שזה המחשבה האינדיבידואלית שרוצה לדעת את האמת, כן, היא רוצה לדעת את המסתורין, זה הדחף הזה לדעת את האמת ברגע, זאת אומרת, יש לנו כאן איזשהו מוטיב ברבע האחרון של השנה שהוא מאוד אינדיבידואלי, הלכנו מהדואליות שכולה עוסקת במערכות יחסים, למקום שהוא עוסק ביחיד. איך אומרים? אנחנו באים לבד לעולם הזה ואנחנו יוצאים לבד מהעולם הזה. אז כשאנחנו מדברים על הרבע של המוטציה ואנחנו מתכוננים כבר לצאת מתוך המחזור של השנה, אז אנחנו סוג של לבד בתוך זה. זאת אומרת, אחרי שאספנו את כל התרבות איתנו ואת מערכות היחסים שלנו, אנחנו מתבקשים בעצם לאיזושהי טרנספורמציה שהיא אישית, כמובן שתמיד האישית גם משפיעה על הקולקטיבית, ואנחנו ביחד גם כאנושות עוברים בתוך המחזורים האלה, זה ברמה הקולקטיבית, זה הזמן שלנו גם כחברה, אם זה קולקטיבים קטנים או קולקטיב גדול, לעבור איזושהי טרנספורמציה. ואנחנו עוברים את זה עכשיו, ואם אנחנו מסתכלים על מה שקורה, זה זמנים מטורפים, אנחנו לא יודעים איך זה ייראה, יש הרבה אנשים שהם מאוד פסימיים, לגבי מה שהולך להיות כאן, אני דווקא לא פסימית, כי דברים מאוד מסתדרים לי עם התוכנית ועם ההתפרקות ועם הניקוי והדברים שעולים לניקוי, ויש לי כל מיני תובנות, אבל אני לא רוצה להלאות אתכם פה לגבי מה שקורה, אבל אני רוצה להגיד שזה זמן כזה של אינדיבידואליזם, זאת אומרת של מלנכוליה קצת אולי, של התחברות ליצירה שלנו, של הכמיהה שלנו לספיריט, כן, כל מי שיש בו הרבה אינדיבידואליות מכיר את האיכות העמוקה הזאת של המלנכוליה, לא סתם זה בחורף כאן, כן, אנחנו נמצאים בתוך החורף, בהתכנסות, האינדיבידואלים עצמו, וכאילו להישאר כזה מתחת לפוך, ולהיות כמו הדוב הזה שישן בחורף, החלק הזה של הזמן שהתודעה היא כזה מתכנסת בתוך עצמה, ללמוד לעומק את השיעורים שלה בשביל להקיץ לקראת האביב למחזור חדש. הסוף של השנה מתקיים כאן, חבר'ה. זאת אומרת, זה המחזור האחרון, וכאן בשערים האלה, שער 41 מתחיל את השנה, אז יש לנו פה חודשים שהם התכוננות ממש לסוף של השנה, דרך אגב גם הסוף של השנה האזרחית נמצא כאן, כן, שזה דצמבר ואנחנו מתחילים את ינואר, אם זה 3 חודשים, זה אומר שאנחנו נהיה בתוך זה נובמבר, ינואר, פברואר, כן, עד כמעט סוף פברואר, אז יש לנו בתוך זה את סיום השנה האזרחית והתחלה של שנה אזרחית חדשה, אבל אני לא מדברת על זה כשאני מדברת על תחילת שנה או תחילת מחזור, אני מדברת על תחילת ה-Rave Year, כאילו ה-Rave New Year, השנה החדשה לפי העיצוב האנושי שמתחילה בין ה-21 ל-23 לינואר, זה זז כזה כל פעם קצת, אבל זה תמיד נופל בסביבות ה-22 לינואר, מתחילה שנה חדשה, ויש לנו מין סיכום כזה של השנה בשערים האחרונים, אז זה ממש נמצא כאן, ויש כאן איזשהו פתח כזה ממש מיסטי בסוף של השנה ובתחילת השנה החדשה. אז יש לנו כאן זמן שהוא מאוד פוטנטי לשינוי. תסתכלו איזה יופי המרכזים שנמצאים ברבע של המוטציה. וזה משהו שככה היום רק התבוננתי עליו לעומק ושמתי לב. אנחנו יצאנו מהרבע של הדואליות, וברבע של הדואליות היה הרבה ספלין. מי שזוכר, אם אתם עוקבים אחרי הסרטונים, אז כל החצי האחרון של הרבע הזה היה בשערים של מרכז הספלין. מרכז הספלין, המרכז ההישרדותי, המרכז שהוא מאוד ברגע. אנחנו יצאנו מהספלין, וכאן אנחנו נכנסים בעיקר לשני מרכזים עיקריים, לסקרל ולשורש. זאת אומרת, זה מעניין שההתעלות שלנו, הטרנספורמציה שלנו נמצאת בשערים העוצמתיים האלה, המרכזים העוצמתיים האלה שהם מנועים. המנוע של כוח החיים, כן, הסקרל, ואנחנו מדברים כאן על השלב האחרון, אנחנו מדברים כאן בעצם על מפגש עם הסוף, על מפגש עם המוות, כשאנחנו מדברים על נשמה שהיא בעצם נמצאת במקום הזה, זאת אומרת מחזור של חיים, אז החלק הזה זה הסוף של מחזור החיים, זה המקום שאנחנו מתחילים לפגוש בעצם את הסוף, אז יש לנו כאן מוטיב חזק של ההסכמה להתמסר למוות, זה דרך אגב משהו מאוד מאוד אינדיבידואלי,
הפולס הזה שהאינדיבידואל מתקיים בתוכו, זה תהליך כזה של כלום לא קורה, כלום לא קורה, כלום לא קורה, בום, משהו קורה, מוטציה, פולס. והאינדיבידואל בשביל להיות נכון ובשביל להצליח להיות בתוך המוטציה וההתעלות והטרנספורמציה, נדרש להתמסר אל הכלום לא קורה, כלום לא קורה הזה. זה משהו שמתרחש בתוך האינדיבידואליות. אז יש לנו כאן איזשהו מפגש במחזור האחרון של ההתעלות, דווקא עם כוח החיים, עם הסקרל, עם המקום שמגיב. אני לא אכנס לכל שער בנפרד, אבל אני רק אומר את זה, שרוב השערים האדומים שאתם רואים פה, חוץ מה-26, זה שערים של סקרל, של כוח החיים, שההתעלות נמצאת שם, היא נמצאת במפגש עם החיים, היא נמצאת במפגש שהוא תגובה לחיים, המקום שבו אנחנו מגיבים אל החיים, במיוחד אם אתם גנרטורים, שם הטרנספורמציה נמצאת, שם ההתעלות נמצאת, כן? זה מרתק, כי אנחנו אולי חושבים על התעלות, על טרנספורמציה ועל, כן, רוחניות, במובן יותר של אג'נה או של מרכז הג'י, כן? או יש לנו כל מיני רעיונות, אבל פה אנחנו רואים סקרל ושורש. השורש, מרכז כל כך חזק, שהוא בעצם הדחף שלנו להתעלות. הוא ממש הסוף של המסע. וזה מעניין, כי הרי השורש דוחף מלמטה את כל המפה למעלה. הוא כאילו ההתחלה. השורש הוא ההתחלה של המסע. אבל אנחנו יודעים בעצם שההתחלה של המסע זה גם הסוף של המסע. מה הכוונה? הצמרות של העצים יכולות להיות גדולות רק כמו השורשים. זאת אומרת, הצמרות של העצים זה איזושהי תמונת מפה של השורשים של העץ. ובעצם הסוף הוא תמיד התחלה חדשה. אז הסוף הוא דרך ההשתרשות, דרך ההתקרקעות. והסוף הזה הוא גם החזרה לקרקע, הוא גם החזרה לאדמה, אם אנחנו מדברים על מחזור חיים ועל מוות, או על הסוף של כל דבר, כמו סוף של שנה, כמו סוף של צמח שהוא בהתחלה נבט, ואחר כך הוא צומח, ובסוף הוא נובל, והוא חוזר לאדמה, כן, יש לנו כאן איזושהי חזרה לקרקע. אז זה מעניין להסתכל בהקשר של המרכזים, על המרכזים שנמצאים כאן בדבר הזה. רגע, אני רוצה להסתכל על התמונה, כי אני רואה אותה ממש בקושי כשאני מסתכלת על המסך. אוקיי. עכשיו, תראו איזה יופי, יש לנו כאן את הערוץ האחד הזה שנמצא במפה הזאת. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על המפה הזאת, זאת המפה של רבע המוטציה. מה יש לנו כאן ברבע המוטציה? יש לנו כאן ערוץ אחד, ערוץ מאוד אינדיבידואלי, שהוא הערוץ של ה-convictions, של השכנוע הפנימי. זה האנשים העקשנים האלה, channel of discovery, שבאו לגלות, שבאו לחקור, הם באו לחקור את עצמם. 34 שהוא עסוק בתוך הסקרל, והוא עסוק בחיבור ל10 שנמצא כאן באמצע. 10, השער של האהבה עצמית, האינדיבידואל הזה שרוצה לאהוב את עצמו, הוא רוצה בתוך החומר לדעת מה זאת אהבה עצמית, אבל זה לא לדעת במובן מנטלי, כי זה להיות עסוק באהבה עצמית, זה להיות עסוק בגילוי עצמי. זאת אומרת, יש לנו כאן ערוץ שהוא ממש ערוץ של איזשהו חיפוש בתוך החומר, שהוא חיפוש של טרנספורמציה. דרך אגב, ערוץ הישרדותי, ערוץ אינדיבידואלי, הישרדותי גם. הוא לא הישרדותי כל כך בפני עצמו, כמו שכשהוא מתחבר לכל החבר'ה כאן שמתחברים לסקרל ומתחבר לאינטגרלים, אבל הוא מקום שבעצם משוכנע והולך עם השכנוע הפנימי שלו, והוא עקשן. זאת אומרת, זה רבע של עקשנות לטרנספורמציה, זה רבע של עקשנות ללמוד, להיות עסוק באהבה עצמית. זה משהו שהוא יכול להיראות לנו אגואיסטי, כן? השער היחיד שיש לנו פה בלב, דרך אגב, זה השער של האגואיסט, 26. אבל האגואיסט הזה, כשהוא נכון והוא עצמו, אז הוא גם יודע להביא את המסר לשבט, הוא יודע לפתוח את הלב, להיפגש עם השבט ולהביא לשבט את המסר שלו. אז זה אף פעם לא מנותק. זאת אומרת, היחיד, האינדיבידואל, אף פעם לא מנותק מהשבט, אף פעם לא מנותק מהקולקטיב. אבל תבינו, יש לנו פה משהו שהוא רבע שהוא מאוד מאוד אינדיבידואלי. אז אם יצאנו עכשיו ממין תקופה כזאת של מאוד להיות ביחד, מאוד להתבונן על מערכות היחסים, מאוד לרקום מערכות יחסים חדשות, להגשים את עצמנו בתוך זה. אז אם פתאום אתם מרגישים את עצמכם
חווים את עצמכם פתאום לבד, רוצים להיות לבד, או בודדים, או נבטים את עצמכם וחשים יותר את עצמכם מאשר את הקשר עם הסביבה, אז זה בסדר, זה הזמן, זה השיעורים, זה החורף עם ההתכנסות שלו, זה הרבע הזה, האחרון. זה רבע להשתרש עמוק אל תוך האדמה כדי לצמוח מחדש ממקום חזק יותר, זה רבע לפגוש את כוח החיים שבתוכנו, תראו איזה דברים יש פה את ה-14 שהוא הכיוון, כשאנחנו מתחברים על כוח החיים וכיוון חדש יכול להופיע, והעיסוק שבאהבה עצמית, והחמש שהוא מוצא את המקצב הנכון, את התקסים הנכונים, אז יש לנו פה כל מיני שערים מעניינים, לא ניכנס ברמה של השערים. אם למישהו יש שאלות לגבי הערוץ הזה, שאלות לגבי המרכזים האלה, זה זמן טוב. אני תכף עוברת הלאה, לדבר על ה-Godheads. יש איזה שהן שאלות? עד כאן? איך אומרות המורות בבית ספר, או שהבנתם הכל, או שלא הבנתם כלום? אנחנו גם מאוד אינטימי היום. כן, יש לנו פה 5 אנשים שצופים כרגע, אני בטוחה שעוד יצפו אחרי זה בהקלטה, אז יש לכם את המרחב, חבר'ה, מי שנמצא כאן, אני לא יודעת מי אתם, אבל אתם יכולים לשאול, אתם יכולים כן, להתייחס אל עצמכם, יש איזשהו משהו פה שפוגש אתכם באופן אישי, או משהו שאתם חווים בתוך הכניסה הזאת, הדרמטית קצת שהתרחשה, אל תוך הרבע הזה, אז אתם מאוד מוזמנים. בינתיים אני אשים את התמונה האחרונה, ובואו נסתכל על ה-Godheads המהממים האלה. מרתק, תודה. אוקיי, אז אמרנו שבעצם לכל רבע יש Godheads, והרבע הזה הוא הרבע האחרון, הוא הסוף של המחזור, ותראו עם איזה אל הוא מתחיל. הוא מתחיל עם הדס. הדס במיתולוגיה היוונית, אל השאול, האל של העולם התת-קרקעי של ממלכת המתים, שהוא גם אל דרך אגב של האבנים היקרות שנמצאות באדמה, זאת אומרת כל מה שמתחת לאדמה זה לא רק מוות, כן, לא רק מוות נמצא מתחת לאדמה, זה עולם שלם שנמצא שם. אצל הרומאים הדס זה פלוטו, אנחנו יודעים, מי שמכיר קצת יותר לעומק את המפה של העיצוב האנושי יודע שפלוטו זה הכוכב, הפלנטה שנמצאת למטה, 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 האחרונה ברשימה של הפלנטות, פלוטו מביא את העומק, והוא מביא הקשרים שהם תרבותיים, דרך אגב, מה הכוונה? הכוונה היא שבגלל שפלוטו זז מאוד לאט, אז השערים שיש אצלנו בפלוטו, הם בהכרח מחוברים כאילו ברמות של שנים לעוד אנשים שנולדו כאילו בשנים שקרובות אלינו, יהיה לנו את אותו שער, ולכן הפלוטו יוצר ממש מין דורות כאלה שהם נמצאים בתוך אותם תמות, כן? אז שנות ה-60, שנות ה-70, שנות ה-80, לכל דור יש איזושהי תמה, ואת התמות האלה אפשר ממש לראות דרך הפלוטו של השנים הספציפיות של כל דור, זה מרתק. אז אנחנו מדברים כאן על משהו שברובד האישי, הוא מתחבר לעומקים, הוא מתחבר לאמת הפנימית שלנו, פלוטו, הוא מתחבר למפגש עם מוות, הוא מתחבר להתמסרות לעומק האדמה, כן, האדמה זה משהו כזה שהוא מאוד תת-קרקעי, כמו לא מודע, כמו המוכנות לפגוש את האפלה, את הצל, אפלה לא במובן שלילי, במובן של כל הדברים בתוכנו שאנחנו אולי יכולים להסתתר מהם, כי במחזור האחרון הזה בשביל להתעלות אנחנו צריכים לפגוש את המוות. כל תרבות בעצם יודעת את זה, כל תרבות אומרת לנו את זה, השמנים, כן, בתרבויות השמניות, אז יש את המוות הקטן, המפגש הזה עם המוות שבעצם הורג את האגו, מה שנקרא, כן, אצלנו ביהדות כל ההכנה, וגם באסלאם דרך אגב, נגיד הסופים שהם בעצם מתכוננים כל החיים לרגע הזה של המוות, כי במוות יש השאלה של הגוף הזה והמפגש עם האינסוף, הוא הטרנספורמציה האחרונה, כן, והגדולה, ולכן כשמישהו שהוא כל החיים שלו עוסק בתורה לצורך העניין, כן, והוא צדיק, הוא רואה את הצדק שבתוך כל הדברים, אז כשהוא מת עושים הילולה, נכון? עושים הילולה, זה חגיגה מוות באספקט הרוחני שלו. אז כאן יש לנו איזשהו מפגש עם הדס, והוא מפגש עם העומקים
והוא מפגש עם המוות, ואנחנו מתחילים מזה, ובתוך זה יש שערים שהם מאוד מעניינים בהקשר של המוות. יש לנו את ה-43 הוא הידיעה, והוא מתחבר לערוץ הזה, 43-23 הוא המפגש עם, כן, עם הקול של אלוהים, כזה מין, כן, האינדיבידואל ששומע את רוח הקודש במרכאות. יש לנו פה את 14 שהוא הכיוון הזה של האינדיבידואל, של המוטציה, שהמוות הוא כמו יכול להביא כיוון חדש. יש לנו פה את ההתרכזות בפרטים הקטנים, יש לנו פה את הטקסיות של שער 5, כן, מוות יש סביבו הרבה טקסים. אז יש לנו כאן איזשהו גודד שהוא מביא עומקים, זה רבע של עומק, זה רבע של עומק, זה רבע של כאן ועכשיו, והכאן ועכשיו הוא תמיד נוקע בעומקים, כי הוא נוקע באינסוף. ואנחנו עוברים מהדס, מהמפגש עם המוות, מהמפגש עם העומקים, אנחנו עוברים שכחתי איך קוראים לו, ואני לא רואה כלום, פרומיתיוס, כן, פרומיתיוס, האגדה על פרומיתיוס, האל היווני שבעצם יצר את האדם, אוקיי? הוא יצר את האדם מהאדמה וממים, שזה מעניין. כשאנחנו מסתכלים על האקסגרמות פה, אז כל האקסגרמות הם בהתחלה שני קווים של יאנג, אקסגרמות שהן יאנגיות בבסיס שלהם, וזה מתחלק לשתי טריגרמות. החצי הראשון זה טריגרמה של שמיים, כן? השמיים, בסיפורים שלנו ההפרדה בין מים למים שיוצרת את העולם, כן? ואחר כך יש לנו אגם, מים. אז יש לנו כאן את הבריאה של האדם, ואת האחד שמביא את האש לאדם. הוא מביא את האש לאדם, והוא גם פרומיתיוס זה שבעצם כשהאלים הענישו, זהוס אני חושבת העניש את האדם ולקח ממנו את האש, אז פרומיתיוס היה זה שגנב את הניצוץ מהאלים, מהאולימפוס, והביא את האש לאדם. זאת אומרת יש לנו כאן איזושהי איכות שהיא איכות של בריאה. אז באנו מהמוות של הדס אל הבריאה שמתייחסת אל היסודות, היא מתייחסת אל האדמה ואל המים ואל האש, והיא בעצם, אפשר לראות בתוך הרבע הזה את התנועה הזאת מהמוות ללידה מחדש, מהמוות ללידה מחדש. אז יש לנו את הדס, ואחריו יש את פרומיתיוס, יוצר האדם, יוצר היסודות, מביא האש, אז חיים חדשים, התחדשות, בריאה, תשוקה, התעלות, כן, האש מביאה התעלות. ומפרומיתיוס הזה שאוחז את האש ובורא את האדם כמו לידה חדשה, אנחנו מגיעים לוישנו. ווישנו מהתרבות ההודית הוא אחד משלושת האלים הכי חשובים אצל ההודים, והוא האל שנקרא הנצחי. וישנו זה הנצחי, הוא המשמר של החיים, כן? אז לצורך העניין במיתולוגיה ההודית יש לנו את שיבה שהוא ההורס, הוא מאוד מאוד חשוב, כן? צריך מוות בשביל לידה מחדש, אז הוא ההדס לצורך העניין, כן? שיבה. אצל ההודים וישנו הוא קרישנה, הוא רמה, זאת אומרת יש לו אבטרים, הוא מתגלגל שוב ושוב אל תוך העולם ויוצר את העולם מחדש, קצת כמו פרומיתיוס, כן? אז יש לנו כאן את המוות, את הלידה מחדש, ואז את המשמר של החיים, את הנצחיות. אז זה מאוד מעניין, זה הרבע האחרון, והוא כאילו כבר בתוכו נושא את ההבטחה של התחלה חדשה. אז במקום הזה, ברבע הזה של השנה, כמו התודעה הזאת של הדוב בשנת החורף, כסימבול, שבעצם מתוך המוות העמוק הזה יש לידה ויש שפע. זאת אומרת וישנו הוא נשוי לאלת השפע. אנחנו התחלנו כאן מהדס שהוא אחראי על האבנים היקרות בתוך האדמה, זה חלק מהממלכה שלו וחלק מהסיפור שלו, ואנחנו מסיימים, אני אומרת מסיימים כי הגודד האחרון אתם יכולים לראות הוא לא גודד ותכף נדבר על זה. אנחנו מסיימים בווישנו, אנחנו מסיימים בשפע, אנחנו מסיימים במשמר הנצחי של החיים שמתגלגל שוב ושוב כאבטרים, קרישנה, פליינו, דפלות, כאילו הוא לא סתם שומר על החיים, הוא שומר את החיים בשמחה ובריקוד ובזוגיות שהיא זוגיות של שפע. אז יש לנו כאן אופטימיות, כאילו אנחנו אופטימיים כאן בתוך הרבע הזה, בהתעלות, בטרנספורמציה, במודעות שמחכה לנו. וכאן בסוף של הרבע הזה,
יש את ההתחלה של השנה החדשה, יש את הסוף של השנה ואת ההתחלה של השנה החדשה, זה קורה ממש כאן, בגודד הזה שהוא בכלל לא גודד, הוא נקרא Keeper of the Wheels. Keepers of the Wheel, סליחה. השומרים של הגלגל. זאת אומרת, בעצם כשאנחנו מדברים על 16 godheads, אנחנו מדברים על 15 godheads, ועל השומרים של הגלגל. זאת אומרת, כאן זה המקום הזה, שבין הסוף להתחלה אפשר להגיד זה הלימבו, כן? זה איך הטיבטים קוראים לזה, למקום הזה שבין הברדו, כן, הברדו נמצא כאן. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על מחזור של חיים, אז זה הברדו. כשאנחנו מדברים על שנה, זה המקום הזה שבו יש איזשהו פתח בעצם לסוג של קפיצה קוונטית. זאת אומרת, מחזור נגמר, אנחנו סיימנו את כל השיעורים עם ההבנות במיינד, עם התרבות ששינינו בתוך החיים שלנו, עם מערכות היחסים שלנו שהגשמנו, ולבסוף עם ההתעלות והטרנספורמציה והביטוי האינדיבידואלי שלנו, ואז יש שם איזושהי דלת כזאת, יש את השומרים של הגלגל שמחזיקים את השער, ובשער הזה בכל שנה יש לנו פוטנציאל למין סוג של מוות ולידה מחדש. זאת אומרת, יש לנו מין סיום כזה של גלגול, שאפשר בו באופן סימבולי לסגור הרבה קרמות. אני לא יודעת אם אתם מרגישים, אני חווה בתקופה הזאת באופן מאוד מועצם את העניין הזה של קרמה ושל קווי גורל ושל האנשים שהם בעצם באו להיות איתי בתוך המסע הזה, ויש איזושהי תחלופה בתוך הדבר הזה. זאת אומרת, אני מרגישה קרמות שמסתיימות וקרמות שנכנסות. אני חושבת שכל מה שקורה ברובד הפוליטי זה סוג של סימבול לקולקטיביות הזאת שעכשיו דברים משתנים בה, זאת אומרת נגמרים ומתחילים דברים חדשים. אז פה ברבע הזה יש לנו ממש מין פתח כזה לטרנספורמציה ולהתעלות. זהו, זה הרבע הזה, זה המסע שאנחנו נעבור עכשיו בשלושת החודשים הקרובים בתוך הרבע הזה. מסע עם כוח החיים שלנו, מסע עם ההשרשה שלנו, התבוננות והתמסרות, אם אנחנו נסכים אל האיכות החזקה הזאת של מוות, אל המתנות שיש לה להביא לחיים שלנו ללידה מחדש, ואנחנו נעשה את המסע הזה בתוך השערים. מי שנמצא איתי בקבוצת הוואטסאפ, דרך אגב מי שלא נמצא, אתם מאוד מוזמנים, תכתבו לי בתגובות ואני אשלח לכם לינק לוואטסאפ. אז אני בכל שבוע בעצם מדברת, מעלה סרטון של השער שהשמש מפעילה באותו שבוע, ואז אנחנו עוברים בתוך מסע כזה, בתוך הרבע. זאת הסיבה שבכלל החלטתי לעשות את השיעור לייב הזה, זה נתן לי השראה, כי אנחנו נכנסים אל תוך מסע חדש, ודיברתי על זה קצת בסרטון, אבל הרגשתי ככה ממש להרחיב בתוך הדבר הזה, שהוא מאוד מרתק בעיניי. אז אתם מאוד מוזמנים להצטרף אל המסע הזה, ואם יש לכם איזה שהן שאלות שעולות, אם יש לכם הרהורים לגבי הדבר הזה, גם מי שצופה בסרטון אחר כך, ואם עולים לכם כל מיני דברים, אז אתם ממש מוזמנים להניח את זה כאן, ואני אענה לכם. ישנה אפשרות להתחלה של קשר בזמן זה, אחרי זמן רב של אינדיבידואליות ולבד. איזו שאלה מעניינת. אני חושבת שתמיד יש אפשרות להתחלה של קשר, זה תלוי איזה קשר זה, זאת אומרת קשר שהוא מאוד טרנספורמטיבי ומחכה לזמן הנכון של מוות ולידה מחדש. יכול להיות שדווקא בזמן הזה יכול להגיע איזשהו קשר שהוא מהדהד לאינדיבידואליות. אני לא יודעת אם זה שלך או שלך, כי אני רק רואה פייסבוק יוזר, אני לא יודעת מי זה או זאת. אז אני רק אומר שהאיכות האינדיבידואלית שהיא כן מבקשת את הטרנספורמציה, אז יכול להיות שדווקא בזמן כזה תמשוך עליה את האדם שהוא נכון לשיעורים של הטרנספורמציה. כמו שאמרתי, אני מרגישה גם מין זמן כזה שקרמות חדשות, קרמות נסגרות ודברים חדשים נכנסים, וזה חלק מהזמן הזה של קפיצה קוונטית לאיזשהו מרחב חדש. הלוואי, אני מברכת, אם יש רצון כזה של הלב, אם יש כמיהה כזאת, אז אני מברכת שזה מה שיקרה. זה תמיד אפשרי. אני מזכירה, לא אמרתי את זה היום אפילו פעם אחת, כי דיברנו ידע כזה מאוד פילוסופי ופחות פרקטי היום,
אבל אסטרטגיה וסמכות, זאת אומרת, בתנועה הנכונה בתוך המרחב, אז הדברים הנכונים מגיעים, ואם הדבר הנכון שיגיע זה קשר, ואם זה הדבר הנכון אז הוא גם יגיע נכון, זאת אומרת זה יגיע קשר שהוא נכון לאינדיבידואליות הזאת שמחפשת עכשיו, או רוצה, או כמהה, או נפתחת לזה. אז לזוז נכון בתוך המרחב, להיות באסטרטגיה, אם אתם גנרטורים להמתין להגיב, אם אתם פרוג'קטורים להמתין להזמנה, אם אתם מניפסטורים, מניפסטוריות, אז תזמו, כן? מתוך הסמכות הפנימית תמיד תענו, או תזמו, או תגיבו. זה מאוד מאוד חשוב, ואז ניסים יכולים לקרות בחוויה שלי עם העיצוב האנושי. והלוואי שזה יקרה גם לכם. ניסים לא במובן של, כן, מחשבה יוצרת מציאות וכזה, אלא במובן שהחיים הם נס, החיים הם באמת נס, הם מלאים קסם. וכשאנחנו מתחילים לנוע נכון, אז פתאום יש את הזרימה עם הקסם הטבעי של החיים, כי יש איזשהו יישור כזה עם התוכנית, כן, אנחנו נחים בתוך המושב האחורי בלימוזינה, ופתאום אנחנו מתחילים לראות את הנוף, שהוא הנוף שלנו, וזה כל כך קסום, כי זה מתאים לנו, למישהו אחר אולי זה לא היה מתאים, וזה בדיוק לפי התוכנית הנשמתית שלנו, אז בטח, איזה יופי. אז רגע, ענית לי, איזה יופי, אני שם משקפיים, כן, לא רואה כלום, כבר הרבה גדלים כאלה, גבר, 5 שנים באסטרטגיה, גנרטור 2-4, אוקיי, אז בעבורך, זוגיות היא תמיד תגיע מתוך החברות, היא תמיד תגיע מתוך הרשת, זאת אומרת, העומק שמתבקש אצלך זה עומק של חברות, 2 הזה הוא נזיר במערה, הוא לא יצא מהמערה, עד שלא תהיה קריאה נכונה, והקריאה הנכונה הזאת תמיד תבוא מתוך הרשת, כן? זה כשזה חבר או חברה יזמינו למסיבה, ואתה תבוא, ופתאום משהו יהיה שם, זה כשאתה תלך לאיזה קורס או סדנה, או לא יודעת, משהו שתשתתף בו, ופתאום תיקשר איזושהי שיחה, וסתם תהיו ידידים כזה, ותדברו, ופתאום אחרי כמה חודשים מסתבר שזה זוגיות, כן? זאת אומרת, זה לא רק אינדיבידואליות, 2-4 לפעמים יכול לקחת זמן להיכנס לזוגיות, כי צריך את החברות הזאת, צריך את האמון הזה שנבנה. אז תיתן לעצמך ותראה את ההזדמנויות שמגיעות מהרשת, זה מאוד מאוד חשוב, להיות במקומות שבהם הרשת שלך נמצאת, כי הרשת זה המקום שבו יגיעו כל ההזדמנויות, גם ההזדמנות הזוגית. אני מקווה שזה עזר לך, איזה כיף ששאלת את השאלה הזאת, אני כל כך אוהבת לדבר על זוגיות, לא חשבתי היום בכלל, זאת אומרת אנחנו מדברים על הרבעים, אבל בכל מקום בעצם אפשר לדבר על הדבר הנפלא הזה בשמחה ואהבה, תודה לך. זוגיות זה דבר מדהים, שאני מאוד אוהבת, כי לא רק הסדנה שזה לעצמיות שלנו, השיקוף שזה, השיעורים שנמצאים שם, וכמובן המימוש, היכולת שלנו לממש את ההרמוניה ואת האהבה, וככל שאנחנו יותר נכונים בתוכנו שזה ישתקף בתוך הזוגיות, זה בהחלט משהו שאנחנו יכולים לראות כאן במיוטיישן, ברבע הזה, כי זה רבע של הגשמה, של טרנספורמציה, הגשמה של טרנספורמציה. אז אם אתם עבדתם בכל המחזור לצורך העניין בתוך זוגיות, כן, אז אתם תראו את הטרנספורמציה הזאת גם בזוגיות, נכון שאנחנו הגשמנו את היחסים שלנו בדואליות, אבל כאן במחזור הזה, זאת אומרת ברבע הזה של המחזור, בעצם כל המחזור בא לידי ביטוי, הוא בא לידי השלמה כזאת, אז כאילו כל ההבנות שהבנו ברבע של המיינד, של האינישיישן, כל המבנים שבנינו ברבע של הסיביליזציה, כל היחסים שאנחנו עבדנו בהגשמה שלהם ברבע של הדואליות, עכשיו הכל בא לידי חקירה כזאת עמוקה, לידי קשירה של כל הקשרים ביחד בשביל לממש את הטרנספורמציה שיכולה לבוא מתוך כל הדברים האלה, כולל הזוגיות. אז זה לגמרי חלק מהעניין, תמיד האנשים שאיתנו הם חלק מהעניין. שער אחד דרך אגב הוא שער מאוד מאוד אינדיבידואלי, אבל כל העניין שלו זה שבשביל שהוא יוכל לבטא את עצמו, זה הדחף שלו. הדחף שלו של האחד זה לבטא את עצמו, לבטא את הייחודיות שלו, האינדיבידואלית, הוא עושה את זה דרך האחר, זאת אומרת דרך האינטראקציה עם האחר יש לו את ההזדמנות לבטא את עצמו, וגם התובנות שלו מגיעות באינטראקציה עם האחר. זאת אומרת, לצורך העניין בשבילי כאינדיבידואלית, אני יכולה לעוף על תובנות כשאני עם עצמי, אבל כשאני מלמדת ואני מדברת את זה,
אז הביטוי והתובנה הם מתממשים באיזשהו אופן מול האחר שהוא לא קורה לבד. לכן אני מאוד אוהבת ללמד. לא ללמד, לא יודעת למה שאני עושה, הדבר הזה שאני עושה. ללמד אפשר לקרוא לזה. יש עוד שאלות לגבי הרבע הזה, לגבי משהו שקורה לכם בחיים? אם לא, אני אסיים עוד מעט. אני האמת לא תכננתי שזה יהיה איזשהו שיעור ארוך על הרבע הזה, אבל זה נושא מאוד מעניין, הרבעים באופן כללי. אני מוצאת את זה ממש מין קונסטרוקציה כזאת שהיא הקשר שיכול ממש לשחרר אותנו בתוך החיים. כשאנחנו מבינים את הקונטקסט של מה השיעורים שאנחנו לומדים עכשיו, אז זה נותן ממש איזה מין פעימה כזאת בתוך התוכנית שלנו. אני גם בסקרנות לגבי המקום של הזוגיות ברבע הזה, כן, אז אנחנו נצפה בזה ביחד ונראה, באמת יש כאן, כמו שאמרתי, הרוב שערים מאוד מאוד אינדיבידואליים. יש פה את ה-54, שזה מעניין, הוא לקראת הסוף, 54 שהוא שער שבטי כזה של טרנספורמציה, אז כאן, זה לא מקרה ששני השערים היחידים שיש כאן, אולי לא, יש בעצם 54, 26 ו-19, סליחה טעות, 3 שערים שבטיים, ששניים מהם הם מאוד מיסטיים, זאת אומרת 54 בשורש הוא נמצא, שער 54 נמצא בשורש, לא יודעת אם אתם רואים פה, כן, קשה לי ככה, סורי, 54 נמצא בשורש, והוא מתחיל את הערוץ של הטרנספורמציה, ובקו 4 הוא השער הכי רוחני במפה, 54 בקו 4, Enlightenment and Darkenment, זאת אומרת שגם השבט שנמצא כאן הוא הטרנספורמציה של השבט, והטרנספורמציה של השבט באה לידי ביטוי בכל הרבדים, ברובד המשפחתי, הכלכלי, החברתי, הזוגי, הרוחני, כמובן, טרנספורמציה וטרנספורמציה מתרחשת ביחד ב-54 עם השבט. אז יש לנו כאן הזדמנות לא רק לבד לעשות טרנספורמציה, אלא גם ביחד, גם עם השבט שלנו. גם שער 19 שהוא נמצא למטה בשורש, והוא דוחף אל המהפכה, והוא יוצר ערוץ שהוא ערוץ של הרוחניות של השבט, שהרוחניות של השבט הקמאית, בוא נגיד, היא מתחילה בהקרבה, היא מתחילה בקורבן, כן, לעלות קורבן, וגם קורבנות שנמצאת בשבט. אז יש לנו כאן גם את ה-19 וגם את ה-54, וסוג של, זה מסע בתוך מסע, כן, המסע הזה מהרוחניות העתיקה של השבט, שהיא דרך המקדש, והקרבת קורבן במקדש, מזבח וכל הדבר הזה, לדחף לטרנספורמציה שהיא מעבר, היא ה-Enlightenment and Darkenment, זה מעבר לחושך ולאור. יש לנו כאן מסע מאוד מעניין בתוך הרבע הזה. אז כן, יש גם עניינים שבטיים ויש גם עניינים קולקטיביים שיכולים להביא לגמרי את המקום שהוא גם מקום זוגי. תוהה אם זה זמן של הזדמנויות? זה כמו אם זה זמן של זוגיות, כאילו תמיד זה זמן של הזדמנויות. דרך אגב, אם אתם קו 4 אז תמיד אתם ברשת מחפשים הזדמנויות, אבל גם אם אתם לא קו 4 אז תמיד יש הזדמנויות. אם אתם גנרטורים ואתם עוצרים כאן, אתם תתחילו לראות שדברים מגיעים אליכם, זה הזדמנויות הדברים שמגיעים, זה בכל פעם הזדמנות להגיב, או או להקדיש, או מתוך בהירות רגשית, ובעצם מתוך התגובה הזאת לדעת מי אני, שזאת ההזדמנות הכי חשובה. בעצם גנרטורים יודעים את עצמם דרך התנועה הנכונה, מי אני? אפרופו המוטציה, זאת אומרת ההתעלות זה המקום הזה כמו הבודה, כן? השאלה של אדווייתא ודנתא, מי אני? במובן המאוד רוחני, המאוד עמוק, אנחנו צריכים לעבור את המוות של האגו כדי לדעת מי אני, כן? לא סתם יש לנו כאן את הסקרל בתחילת הרבע הזה שדיברתי אליו, המקום הגנרטורי הזה שהוא פתוח אל העולם והוא מתערבב, אבל בגלל זה השאלה שלו עם השדה הפתוח הזה שמתערבב עם הכל זה מי אני? מי אני? איך רע אמר? Generators are the only holy people, כן? הקדושה הזאת של החיים, של האחדות של החיים, שכל התורות הרוחניות מדברות עליה. זה הסקרל, זה נמצא כאן, כאילו הרבה שערים של הסקרל, אז זה מעניין.
קו 3-5, זאת אומרת פרופיל 3-5 פרוג'קטור, אז אתה טועה לגבי הזדמנויות. יהיו לך הרבה הזדמנויות, אם אתה 3-5, ליפול ולקום ולהתנסות ולמות ולהיוולד מחדש. זה זמן מצוין למות ולהיוולד מחדש, לא פיזית חס וחלילה, אבל רוחנית, כן? לשבור את הכלים ולא משחקים, זה מה ש3 עושה, והוא עושה את זה דרך הרפתקנות, הוא מאוד כזה אוהב את התזוזה בין דברים, אז ברבע של המוטציה, 3 יכול מה שנקרא להתפרק עד הסוף, ולהביא בנייה מחדש. כמובן שיש המתנה להזמנה לדבר הזה, אבל ההזמנות הרבה פעמים מגיעות, לא בהכרח מה שאנחנו רוצים שיזמינו אותנו, ואם אתה 3-5 אז בכלל, זאת אומרת, דווקא כשיזמינו אותך מתוך ההשלכה הזאת שמשליכים עליך, ההשלכה הזאת של 5, יש איזושהי פנטזיה כזאת, ומתוך הפנטזיה הזאת מזמינים אותך, אז 3 יכול להתנסות, הוא יכול להיכנס להרפתקה בתוך ההזמנה הזאת, ובתוך זה אתה כותב כל הזמן, אוקיי, אז כן. ברוך השם, כמו שאומרים, כן? אז בטח שיש הזדמנויות. נראה לי שהזדמנויות לטרנספורמציה חבל על הזמן. עוד מישהו רוצה לשאול משהו? אני אוהבת את השאלות האישיות הפרטיות האלה שלכם. זה נותן מין יכולת להסתכל ככה באופן ספציפי דרך הפריזמה של כל אחד מאיתנו על המוטיבים הרחבים, כן? כי יש לנו מין מוטיב רחב כזה כאן. רבע המוטציה, 3 חודשים עם מוטיבים מסוימים, ואז אנחנו מסתכלים, בסופו של דבר, הרי לכל אחד מאיתנו יש את המפה שלנו, את העיצוב שלנו, עם הטייפ שלנו, עם השדה שלנו, עם הסמכות שלנו, ואיך הדבר הזה משתלב איתנו, זה תמיד באופן מאוד ייחודי, מאוד ספציפי, וזה מעניין לפרק את זה ככה בצורה כזאת, אז תודה לכל מי ששואל שאלות. אני רוצה גם לספר לכם, שב-11/11, יש מבוא של סמדר ושלי של תרפיית אישת המרכזים, וכל מי ששואף כזה באמת, כל מי שנמצא כאן, אתם אנשים ששואפים להבין את עצמכם, אז אני ממש מזמינה אתכם למין התנסות כזאת עם המפה שהיא מאוד חווייתית ומלאת תרגול, ולוקחת את הידע למקום כזה של אוקיי, מה עושים עם זה? כאילו בסדר, יש לנו מרכזים, יש לנו טייפ, יש לנו, אבל איך חיים את זה? מה עושים עם זה? איך מתרגלים את זה? איך הופכים את זה למשהו שהוא באמת טרנספורמטיבי? אז סמדר ואני ממש עשינו על זה דוקטורט לדבר הזה, לא באקדמיה, אבל על עצמנו, ובאמת אנחנו שנים ככה בתוך החקירה יוצרות ורוקמות תרגול לכל דבר. אז ב-11/11 בקרקור יש מבוא לתרפיית אישת המרכזים, זה בעלות 30 שקלים בלבד, אז זה משהו כזה שמאוד מאוד כזה שווה לכל כיס, וכל אחד יכול להגיע, גם אם לא מעניין אתכם לבוא לתרפיית אישת המרכזים או ללמוד את זה לעומק, אני ממש ממליצה בקטע של טעימה, של איך אפשר לחוות את העיצוב האנושי בגוף. התכנון שלנו זה לדבר על הספלין, אבל יכול להיות שתהיה לנו השראה כזה, זה שישי הזה דרך אגב, עכשיו אני פתאום קולטת. יכול להיות שתהיה לנו השראה לדבר על ה-G ועל מה שקורה כרגע עם הרבע הזה, אז אתם מאוד מוזמנים. למי שעדיין לא יודע, גם ביום חמישי, יום לפני, יש הגרלה לתרפיית אישת המרכזים שנמצאת אצלי בדף, וגם כאן בקבוצה אני שמתי לינק להגרלה הזאת, אז אתם מאוד מוזמנים. והתרפיה עצמה מתקיימת ב2 לדצמבר, 9 מפגשים, ימי שישי, שאנחנו צוללים אל תוך המרכזים. כאן אני דיברתי ידע כזה פילוסופי של הרבעים וכזה, אבל ראיתם איך אפשר להיכנס גם לתוך המרכזים. המרכזים זה הבסיס, ובחוויה שלי זה מקום ממש להעמיק בו עוד ועוד כל הזמן, ואין לזה סוף בחוויה שלי. בכל פעם שאני לוקחת מרכז ואני צוללת לתוכו עם השאלות, אני מגלה דברים חדשים, ומעבר לזה שאני מגלה דברים חדשים, אני חווה דברים בתוך עצמי, אני חווה את עצמי, אני חווה כל מיני דברים שמתפרקים ונעלמים מחיי. לצורך העניין הסקרל הזה, וואלה, יש לי שיעור, סיפור מעניין על הסקרל, בהקשר של המרכזים ובהקשר של מוות ולידה מחדש. אז באחד מהתרפיות שאני עבדתי עם החבר'ה בזוגות,
יצא לי לעבוד על הסקרל, הסקרל שלי פתוח, אני מניפסטורית, not knowing when enough is enough, זה אחד מהדברים שקוראים לסקרל פתוח, ועבדתי עם אחד החבר'ה המשתתפים בשאלה של הסקרל הפתוח, עניין של 5 דקות של שאלה, השאלה הייתה האם עדיין אינך יודעת מתי להפסיק, או שאת לא מפסיקה כשאת יודעת. ואני פתאום ראיתי איך בתוך החיים שלי היה מקום של עישון, הייתי מעשנת מדי פעם ג'וינטים, כן? לא, אף פעם לא הייתי כזה מעשנת כבדה מה שנקרא, ופתאום ראיתי את המקום הזה שכשאני מעשנת אז אני לא ישנה טוב בלילה, כי אני נכנסת למין טריפים כאלה במיינד, ואחר כך אני קמה למחרת בבוקר, ואין לי אנרגיה, אין לי כוח חיים, זאת אומרת אני בעייפות, ופתאום ראיתי ברגע, זה היה 5 דקות של עבודה, את הסקרל הזה שבעצם אני בתור סקרל פתוח מנסה כמו להתעלות מעליו, זאת אומרת מעל השדה הסקרלי הממגנט הזה של החיים, ומה שהם דורשים ממני, כן, העבודה, כאילו הדבר היומיומי הזה, עבודה לא בהכרח בקטע של העבודה העשייה שלי, אלא יותר העבודה של הקיום של החיים, וראיתי שזה מה שהמקום הזה של העישון הוא מייצג אצלי, או הוא לוקח אותי להתעלות הזאת מעבר לשדה הגנרטורי, אבל מה שזה עושה זה שזה לוקח לי מכוח החיים. זאת אומרת, ראיתי את המקום הזה שזה כמו איזה אשראי כזה בבנק, שותה לי מכוח החיים, ומאז פשוט זה נשר, אני לא הייתה לי שום כוונה כזאת, לא שרציתי להפסיק לעשן, לא היה אכפת לי שאני מעשנת, זה לא משהו שהוא רע לדעתי, כן? לא היה לי שום עניין עם זה. פשוט נשאלתי שאלה, והגיתי בשאלה הזאת, והייתי באיזושהי חוויה כזאת עם עצמי, ופתאום בום, זה נשר. זה איכשהו עכשיו ממש מתחבר לי למקום הזה של המוות, של האגו, כי במקרה שלי לצורך העניין, הזהות העצמית, התפיסה, האני שלי, ה-not self שלי, היה בדיוק אותו מקום שלא יודע מתי מספיק, כי הוא רוצה להתעלות מעבר לחיים, והוא לוקח מהחשבון בנק, כן, של המחר, של הכוח חיים של מחר, ויוצר בעצם איזושהי דיפלציה. וזה פשוט נשר ברגע שראיתי את זה, שזה מה שמדהים בעבודה עם העיצוב האנושי בכלל, ועם תרפיית תשעת המרכזים בפרט, שבעצם ברגע שאנחנו מתבוננים, זה לא שאנחנו צריכים לעשות משהו בשביל שטרנספורמציה תתרחש, או בשביל שהשינויים יתרחשו, זה מתרחש מעצם הראייה. אז אני מזמינה אתכם להתנסות בזה, הייתה לי השראה ככה קצת לספר לכם גם על זה. זהו, אני נראה לי סיימתי לערב, אני גם כבר עייפה, עשיתי את זה בערב כדי שיותר אנשים יוכלו להיכנס, על אף שהיינו ככה קבוצה אינטימית, כנראה שהמקומות האזוטריים האלה של העיצוב האנושי מעניינים קבוצות יותר קטנות, אני קולטת את זה וזה בסדר, יש את צבא הרדיקלים שמעניין אותו המידעים הפילוסופיים האלה, אותי הם מאוד מאוד מעניינים, אז אני ממש שמחה על כל מי שהיה כאן, אפילו שהייתם מעטים, אז תודה לכם שנכנסתם ונתתם לי את ההזדמנות לקשקש קצת על הפילוסופיה של העיצוב האנושי, נעמתם לי מאוד, שיהיה לכם ערב נפלא, ולכל מי שצופה כאן אחר כך, אתם מוזמנים גם לשאול, להגיב, להגיד, תודה, להתראות ולילה טוב.